לא טובע, אני רואה אותו שוחה. הוא לא יכול לחזור, הוא לא יכול כנראה לחזור למים. הוא לא יכול לחזור, הוא מנסה לחזור. הנה הוא צועק להם שיעזרו לו. הנה הוא קובע, הנה הוא צועק להם שיעצרו לו, הנה הוא לא יכול לחזור, הנה. אתה רואה אותו שמה? רואה, אבל אני לא רואה כן, הוא נסחף, הוא לא יכול לחזור, הוא לא יכול לחזור. הנה יש שם על ידו בן אדם כבר טבוע, מת. הנה, הראש שלו בתוך המים, הוא לא מריץ את הראש. הגיעו אליו. עכשיו כולם נסחפים, וואלה. הנה, עכשיו כולם נסחפים, קשה להם. מה קשה בלחזור? כן, מעל סוחף, כן. כולם נסחפים, כולם נסחפים קדימה. אור נשאר תקוע למעלה. כן. נראה לי שלמה יותר קצר עם הזה. כן, נגמר לו הכוח.